ידעת שהוא פה? אני הכרתי לו את המקום הזה. אתה גר פה קרוב, נכון? קרוב, כן. באתי לבנות חלב עכשיו, יוצאים מהמושב, מסתכל באוויר, ואחרתי שיש לו מצנף צהוב וכחול. שלא נמאס לו. מתי הוא אמרי? לפני 5-10 דקות. איך במגדל? עבודה כל הזמן? שגים אותך מזרח את המוח? שמעת? עשו תרגיל, עכשיו לא יודעים מה לעשות עם זה. אז מתקשים אליי. עושה רק? כן. אנחנו פה מ-6 בבוקר. באמת? כן. פחות הוא למד לו להתקשר אליי, אני ארוג אותו. פעם שעברה להתקשר אליי 6 בבוקר ביום רביעי. אמרתי, תגיד לי, אתה נורמלי? אני יש לי יום עבודה לרוץ. מה, אני יש לי זמן? אתם בחופשה עכשיו, לא? עד יום רביעי? כן.